אפס אלימות, כתבה ריקי זקן. אפס אלימות, כי אין כמו חברות. יד אל יד, נלחץ ידיים, נשלב אגודלים. נהיה חברים, נהיה קרובים, כי אנחנו טובים, כי אנחנו יודעים. אפס אלימות, אין כמו חברות. במוח תמון הכוח, והלב תמיד רוצה לסלוח. חכם מי שמרגיש, חכם סולח חיש. נהיה חברים, נהיה קרובים, כי אנחנו טובים, כי אנחנו יודעים. אפס אלימות, כי אין כמו חברות.